והנה כמובטח סיוון נווה. שלום סיוון. שלום רב, שלום. אז את הסינגל שלך תקופה שתעבור שמענו מקודם, אז מי ששמע וזין מאוד נהנה בטוח. תודה רבה. זמרת חדשה, בואי תספרי לנו קצת עלייך. קוראים לי סיוון, אני בת 29. עברתי מהמרכז לצפון, במעבר הפוך. למדתי ברימון בית ספר למוזיקה, שבאמת אני ממליצה עליו בחום. וכיום מלמדת פיתוח קול פה בצפון. מה הקטע לעבור דווקא מהמרכז לצפון או מהשרון לצפון? בגלל שבעלי מקריית שמונה אז עברנו לכאן. יותר קל לאנשים להצליח דווקא במרכז ובאזור תל אביב. נכון, אבל עשיתי מעבר הפוך ובאמת עשה לי רק טוב הצפון, השקט, ובאמת היצירה לכתוב ובאמת רק טוב. אז איך בכלל חשבת ללכת ללמוד ברימון? מה הקטע הזה? יש הרבה זמרים, הרבה כאלה. ויש תחושה לפעמים בישראל שלא צריך עוד אחד. נכון, פשוט עברתי את הצוותי בידור 3 שנים באלת, ואחר כך החלטתי שזה מה שאני רוצה ולהמשיך עם זה. אז הלכתי ללמוד ברימון, והתחלתי ליצור ולכתוב. דווקא רימון יש דברים יותר קלים, אני חושב, כוכב נולד וכאלה. לא לפעמים עדיף ללכת לשם? נכון, באמת קודם כל היום בכלל התעשייה, הקול והמדיה באמת מאוד גובר על הכל, באמת כדאי ללכת לאודישנים, פשוט החלטתי לעבור על החומרים שלי ולעבוד באמת בזמן שלי. לפעמים כן, אני חושב שהם עושים יחסי ציבור לפעמים טובים ורעים, זה תלוי דווקא ב... נכון. בואי תספרי לנו קצת על דברים מיוחדים שלך, על הסינגלים ששמענו ונשמע. כן, קודם כל, השירים, קודם כל, אני רוצה להגיד גם תודה על העיבוד וההפקה המוזיקלית ליוגב סמינה. קודם כל, השיר תקופה שתעבור יצא ממש לפני שבוע, ויצא עם קליפ רשמי, אפשר לראות אותו ביוטיוב גם. ולוקחת נשימה יצא לפני כמה חודשים, והוא נכנס לרשת ג' ובאמת לתחנות הרדיו, ובאמת יש תגובות טובות. את הקליפ אפשר לראות גם ב-24 בקרוב? או שעדיין... יכול להיות שכן, אנחנו בתהליכים של קודם כל שליחה, ובאמת הוא יצא בקרוב. אוקיי, שיהיה ממש בהצלחה. עכשיו, מתי הדיסק המלא אמור לצאת? מיועד לצאת? בקרוב אני קודם כל משחרר את הסינגל הבא שלי, ובהמשך אני בעצם מציטה אלבום בכורה. והופעות, עניינים, דברים כאלה? קודם כל, לא מזמן הייתה לי הופעה בקיבוץ סמיר פה בצפון, ועכשיו אנחנו עושים חזרות עם ההרכב, ובהמשך אנחנו בעצם נעדכן לוח הופעות מסודר. נקווה שגם יהיה בירושלים והסביבה. כן. מחכים מאוד. יש מצב שבאמת אני אגיע גם לשם. תודה רבה סיוון. תודה לכם. ושיהיה ערב נפלא. תודה, להתראות. ביי. רוח שנושבת, טיפות קטנות של דאגה, נזכרת וחושבת על כל מה שקרה. מבעד לחלון כבר לא רואים את התקווה, יצאת שוב לשתות בבית.